השבוע, פרשת קדושים. כתוב בתחילת הפרשה, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל כל עדת בני ישראל ואמרת אליהם, קדושים תהיו, כי קדוש אני השם אלוקיכם. אומר רש"י עליו השלום, דבר אל כל עדת בני ישראל, מלמד שנאמרה פרשה זו בהקהל, מפני שרוב גופי תורה תלויים בה. מה זאת אומרת? אנחנו יודעים, יש מצווה בתורה, הקהל את העם. כתוב שהמלך היה אוסף את העם, כתוב בחג הסוכות, בבוא כל ישראל להשתחוות לפני השם, היה צריך לאסוף את כל העם, שכולם יבואו יחד לבית המקדש, ושם היה המלך קורא בפני העם את התורה. משה רבנו גם כן היה לו דין של מלך, כמו שכתוב פרשת והקהל, והקהל משה את כל עדת בני ישראל. כל מקום שנאמר, לשון הקהלה, פירוש הדבר, אנשים, נשים וטף, כולם ביחד צריכים לבוא לשמוע את זה. אז אומר לנו רש"י, תדעו לכם שהפרשה שלנו גם כן נאמרה מתי, זה לא שמשה רבנו אמר להם את זה ככה במהלך השנה, אלא אמר להם את זה בהקהל. מי שמסתכל, רואה רש"י, כותב, פרשת כי תישא, אומר רש"י, כל התורה כולה נאמרה בהקהל. יש דבר שלא נאמר בהקהל. משה רבנו היה תמיד, היה אוסף את העם, היה תוקע בחצוצרות. לאסוף את העם, והיה נותן להם את החידושים, את הדינים, את ההנחות, מה שצריך. אז מה רש"י נזכר פה להגיד לנו עכשיו? תדע לך, הפרשה הזו נאמרה בהקהל, שמשה רבנו אסף את העם ואמר להם את ההלכה. דבר פשוט לכאורה, כל התורה כולה נאמרה בהקהל. התשובה לזה, הרמב"ן כותב, מה פירוש קדושים תהיו? אומר הרמב"ן, קדש עצמך במותר לך. זאת אומרת, לא דורשים ממך, לפי מה שכותב הרמב"ן, לא דורשים ממך עכשיו שתעשה סיגופים ותעניות וצומות וכו'. מותר לך, יש לך עכשיו פרוסת לחם לאכול, תאכל אותה, לא אמרו לך לא לאכול אותה, הכל כשרות, הכל מעודר, הכל בסדר, אבל תוותר על חצי פרוסה, לא, שלא לאכול מאכלות אסורות קדושים תהיו, על זה הפסוק, לא צריך להגיד לי קדושים תהיו. זה דבר פשוט, שמאכלות אסורות אנחנו לא אוכלים, שקצים, נבלות, כל הטרפות, זה ודאי שלא. קדושים תהיו, במותר לך, תפריש את עצמך, קצת תימנע ממך. כתוב באחד מהספרים, כתוב, יש ספר שנקרא ספר יוסיפון, הוא כותב שהיו שני חסידים. היו שני חסידים שחשבו שהדרך האמיתית זה פשוט מאוד להתנזר מכל העולם כולו. הלכו ליערות, למדברות, ושם היו לבד. חיים ככה מבוקר עד ערב, ככה ימים ולילות, שנים על גבי שנים. הוא אומר, זה לא הדרך. זה לא הדרך. אדם צריך להיות דעתו מעורה בין הבריות. אדם צריך להיות בתוך הציבור, בתוך העם, להתחתן, להביא ילדים. הכל אדם צריך לעשות. אבל מה? קדש עצמך במותר לך. גם דברים שמותר לך, תשתדל לצמצם בזה. אבל לא שבן אדם יחיה לעצמו. אם אדם חי לעצמו, מה הועיל לזה? אדם צריך, בבריאה של הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, כמו שכתב רבנו יונה, אומר, האדם נברא בעולם בשביל להועיל לאחרים. אדם שחי לעצמו, דבר גדול מאוד, כמו שידוע מה שהמגיד מדובנה, היה נותן שיחת מוסר לגאון מווילנה. איזה שיחת מוסר הוא היה אומר לו? הוא אומר לו, אתה חושב שהתורה שלך שווה? שאתה, הגאון מווילנה, יושב ולומד, מסוגר בתוך הבית שלך, כל החלונות שלו היו מוגפים. לא היה שומע רע של אף אחד, יושב והוגה בתורה. הוא אומר, זה חוכמה, חוכמה היא להיות מעורה בין הבריאות, ואף על פי כן להיות דבק בתורה. אדם שרוצה לקיים את רצון השם, צריך להיות דעתו מעורה בין הבריאות. לא שייך שהוא יחיה לעצמו, לא יתחתן, לא יביא ילדים, יעשה מה שהוא מבין. זה לא רצון השם. זה בעצם מה שאומר לנו עכשיו, הפסוק, זה מה שרש"י מתכוון לומר לנו. קדושים תהיו, אומר רש"י, פרשה זו בהקהל נאמרה. מה הכוונה בהקהל? בהקהל הכוונה שאתה נמצא עם ציבור. זה הכוונה בהקהל. לא בהקהל במובן הזה, מה שמשה רבנו אמר את הפרשה, נתן את הדרשה, אמר את זה בהקהל, הקהיל את העם. בהקהל הכוונה היא, אם אתה רוצה להיות קדושים תהיו, שהכוונה היא, קדש עצמך במותר לך, זה אדרבה. רק אם אתה נמצא בהקהל, אם אתה נמצא בתוך סביבה, אבל אם אתה נמצא בודד, בזה אתה לא מקיים את המצווה הזו של קדושים תהיו. כי הקדושים תהיו זה לקדש את עצמך במותר לך. אם אתה הולך ומתנזר, אז לא קידש את עצמך במותר לך. דבר נוסף, כתוב בפרשת ציצית, אנחנו קוראים כל יום, למען תזכרו את כל מצוות השם אלוקיכם, ועשיתם אותם, והייתם קדושים לאלוקיכם.
כתוב שאיך נעשים קדושים לאלוקיכם, איך נעשים קדושים לקדוש ברוך הוא, על ידי ועשיתם את כל מצוותי. רק אדם שמצליח לקיים את כל המצוות, רק אז הוא נעשה קדוש. ואיך ייתכן שבן אדם מקיים את כל המצוות? וכי חז"ל הרי אומרים, אין אדם צדיק בארץ יעשה טוב ולא יחטא. איך אדם מסוגל להגיע לדרגה כזו שהוא יהיה קדוש? אנחנו רוצים להיות קדושים, התורה אומרת לנו, קדושים תהיו. איך נהיה קדושים תהיו? אם יש תנאי שבעשיתם את כל מצוותיי, אז ויהייתם קדושים. איך בן אדם מסוגל לקיים את כל המצוות? כדי לי, הוא רוצה לקיים מה שהתורה אומרת לו, קדושים תהיו, איך הוא יצליח לעמוד בזה? רק התשובה לזה כתוב שכשאנחנו עומדים להתפלל, עומדים בתפילה, ברגע שאנחנו עומדים בתפילה, המלאכים צריכים לקחת את התפילות שלנו, להעלות אותם לקדוש ברוך הוא לפני כיסא הכבוד. אם אנחנו מתפללים ואנחנו לא קדושים, אנחנו לא מקיים את כל המצוות, כי אין אדם צדיק בארץ יעשה טוב ולא יחטא, כל אחד יש לו איזה משהו, אז אם ככה, המלאכים לא יכולים למחול ולסלוח לנו על העוונות, ויגיד, טוב, בוא נעלים מים, נעלה את התפילות של עם ישראל. זה לא בשליטה שלהם. אבל מה? כתוב, כל בעשרה שכינתה שרים. כל מקום שיש עשרה, יש השראת השכינה. ברגע שיש השראת השכינה, אז הקדוש ברוך הוא נמצא. אם הקדוש ברוך הוא נמצא, אז פשוט שהקדוש ברוך הוא יכול למחול ולסלוח. אז זה מה שרשי אומר לנו, אומר רשו פרשה זו, בהקען נאמרה. אם אתה רוצה להגיע לקיים את כל מצוות השם, ולקיים מה שכתוב אחר כך, להיות קדושים, איך אתה יכול להגיע לדרגה כזו? רק בהקל. רק אם אתה מתפלל בעשרה. אם אתה מתפלל במניין, מתפלל בעשרה, אז השכינה מגיעה. אם השכינה מגיעה, אז זה נחשב לך כאילו אתה מקיים את כל המצוות. למה זה נחשב? הרי אין אדם צדיק בארץ יעשה טוב ולא יחטא, כי הקדוש ברוך הוא יכול להעלים מים. הקדוש ברוך הוא יכול למחול לך. אם הקדוש ברוך הוא מוחל לך, יוצא שכל הקהל הוא לא קדוש. לכן רש"י אומר לנו, פרשה זו בהקל נאמרה, מה הכוונה בהקל? דווקא אם יש לך עשרה, אז אתה יכול להגיע לקדושים תהיו, כמו שאנחנו אומרים בפרשת ציצית, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים. רוצים להגיע לדרגה של קדושים, זה רק כשנמצאים בחבורה ביחד. ברוך ה' לכולם, אמן ואמן.